טוב, אז שלום לכולם. היום אנחנו הולכים לראות איך מתקינים מכונה וירטואלית, או יותר בפירוט איך אנחנו מתקינים קאלי לינקס. עכשיו, מה זה בגדול? קאלי לינקס זה כלי ממש מגניב לסייבר, יש פה כל מיני כלים שכבר מותקנים אוטומטית, הרבה פנטסטרים וחוקרי אבטחה משתמשים בזה. מכונה וירטואלית זה סוג של מחשב נפרד מהמחשב שלנו, זה מחשב בתוך מחשב. וזה מאפשר לנו להריץ את הקאלי לינקס. אז בואו נראה איך מתקינים את זה באמת. בשביל זה אנחנו נצטרך שתי דברים. אחד, אנחנו ניכנס לגוגל ואנחנו נכתוב קאלי לינקס. אוקיי? קאלי לינקס דאונלוד וניכנס לאתר הראשי. פה אנחנו נראה כמה אפשרויות. אנחנו נבחר ב-Virtual Machines ואנחנו הולכים לעשות את האופציה של ה-VirtualBox. אז תלחצו על זה. ובעצם זה יוריד לנו את זה. עוד דבר שאנחנו צריכים, אנחנו מריצים את המכונה הווירטואלית על VirtualBox. לכן אנחנו נלחץ פה VirtualBox, נחפש בגוגל, נלך לאתר הראשון, אורקל VirtualBox, וכפי שאתם רואים יש לנו פה את האתר, יש לנו פה Download. עכשיו כאן אנחנו יכולים לראות פה, אנחנו רוצים לווינדוס, מכיוון שאנחנו עושים את ההתקנה הזאת על ווינדוס, אנחנו נלחץ על ווינדוס הוסט, אפשרות פה, וכפי שאתם רואים זה מוריד לנו את זה. זה לוקח קצת זמן, 3 ג'יגה-בייט, להוריד את בעיקר את המכונה הווירטואלית עצמה, אז פשוט תחכו שזה יוריד את זה. עכשיו, בגלל שלי יש את זה כבר מורד, בגלל שאני הורדתי את זה כבר אני הולך לעצור, ואני הולך להגיע לתיקייה שלי. כפי שאתם רואים פה, זה נקרא, זה יוריד לכם משהו שנקרא קאלי לינקס VirtualBox. זה בקובץ 7-zip. אנחנו בעצם נחלץ אותו, אתם פשוט יכולים ללחוץ מקש ימני, לעשות חילוץ הכל ולהשאיר את זה בתיקייה הרגילה שלכם, פשוט ללחוץ חילוץ. זה ייקח קצת זמן לחלץ את זה כי זו תיקייה קצת כבדה, אבל אחרי שאתם מסיימים יפתח לכם התיקייה המחולצת. כפי שאתם רואים זה פה קאלי לינקס VirtualBox, ואנחנו ניכנס עוד פעם. פה יש לנו קובץ שנקרא VBox שאותו אנחנו צריכים. אוקיי? בעצם אחרי שהורדנו את זה, אנחנו גם נצטרך להריץ את ההתקנה של ה-VirtualBox. כפי שאתם רואים, כשהורדנו את ה-VirtualBox נוצר CXC, וזה יבקש מכם להריץ את האינסטולר ולהתקין. עכשיו, ההגדרות הדפולטיביות, פשוט תלחצו הבא, להסכים כמובן, הבא, עד שזה בעצם מוריד את זה. אוקיי? זה הכל, ההגדרות הדפולטיביות, שוב אני כבר התקנתי את זה, אבל אתם פשוט משתמשים בהגדרות הדפולטיביות, לוחצים אישור וזה הכל. אחרי שירד לנו את זה, נסגור את זה, אנחנו נפתח את ה-VirtualBox שלנו. כפי שאתם רואים, אורקל VirtualBox, ואנחנו נלחץ באפשרות, יש פה Open, נלחץ על Open, ונלך לתיקייה של איפה שחילצנו את הקובץ. זוכרים קאלי לינקס VirtualBox, נלחץ עליו, וכאן אנחנו רואים את הקובץ VBox. אנחנו פשוט לוחצים עליו, זה הכל. כמובן שבגלל שאני עשיתי כבר new ולחצתי, אז זה מופיע לי פה. שוב אני מסביר, לוחצים open ופשוט בוחרים בקובץ VBox וזה הכל. זה יפתח לכם פה, פה אתם לא תראו את המכונות האחרות, אתם תראו רק את מה שהורדתם. קאלי לינקס 2026 VirtualBox AMD. בואו נריץ את
קאלי שלנו. אז אני מריץ את זה. בעצם עד עכשיו עשינו את ההתקנות, בסך הכל, שוב, כמו שאמרתי, להוריד את הקובץ ההתקנה מהקאלי לינקס, ולהוריד את הווירטואל בוקס, ופשוט דרך הווירטואל בוקס אנחנו מוסיפים את זה. אז כפי שאתם רואים, ברגע שלחצתי על הכפתור פה סטארט, זה הפעיל לי את זה בנפרד. זה עכשיו מריץ את הקאלי לינקס, ואנחנו נראה פה באמת שנייה שהכל עובד. ואתם מופנים לדף הזה, פה אתם פשוט נכנסים רגיל, זה פשוט הכניסה לקאלי, שזה שם משתמש אוניברסלי, כללי, אתם פשוט כותבים קאלי ביוזרניים, ואותו דבר גם בסיסמה, ולוחצים לוגין. וכפי שאתם רואים, התקנו קאלי לינקס, אנחנו יכולים עכשיו לפתוח את הטרמינל, ויש לנו כל מיני כלים פה, אפשר לראות כאן. אני לא ארחיב על הכלים עכשיו, יהיה סרטונים נפרדים לכל מיני כלים. אנחנו כבר נתראה בסרטון הבא.